שלום לכולם, היום אני רוצה להסביר איך אני מצייר עיניים קריקטוריסטיות. נתחיל, ניקח טוש פיילוט 400, נתחיל, בעזרת השם נעשה ונצליח. איך אני מצייר עיניים? יש כל מיני סוגי עיניים, אבל אני אתחיל בצורה פשוטה. אני לא מביא פה דוגמה מסוימת של עיניים, מה שכן, אני פשוט מסתכל על הקשת של העין, ויש כל מיני קשתות, לכל אדם יש את צורת העין שלו, ואני רוצה להראות כמה דוגמאות של סוגי עיניים שכל אחד רואה מאחד לשני. נתחיל מהצורה הרגילה, פלוס מינוס, שתי קשתות רגילות, למעלה יש את אז נקרא איפה שהעין נגמרת, יש את הפס תמיד כמעט אצל כל אחד. פה אני מוסיף את מה שלמטה של העין, לא תמיד צריך לסיים, לא תמיד אני מסיים את מלמטה, אבל מה שמעניין פה איך לעשות את השחור של העין. אז אני בא עם הצד החוד של הטוש, עושה עיגול, ועל ידי זה שאני כבר עשיתי, כן, אפשר עוד קצת מדגיש, ואז בעצם נשאר לי הלבן של העין, ואז אני הופך את הטוש, ומשאיר מקום בשביל לצבוע, נניח אם יש למישהו עין בצבע חום, כחול, ירוק, אפשר אפילו גם בלי להפוך, אבל אפשר להפוך ואז יוצא די. עכשיו, זה סגנון אחד. עכשיו, סגנון, בנוסף, מן הסתם, לכל אחד כמעט מאיתנו יש את הקו הזה מתחת לעיניים. עוד פעם, הכל תלוי בבן אדם, ולשים בהתאם לצורת העין של כל אחד. אבל מה שלי החשוב זה איך אני עושה את השחור של העין. סתם אפשר לקחת, יש כל מיני סוגים של גבות, כן? אפשר לעשות גבות פשוט ככה, כן? תלוי בסוג של הגבות, ויש כל מיני, עכשיו עשיתי פשוט קו, ומלמעלה עברתי עוד פעם. טוב, בואו נראה דוגמה נוספת של עין. יש אנשים שיש להם עיניים עגולות, ממש כזה סוג של עגול כזה, כן? זה בא בצורה כזאת. עוד פעם, אני משאיר מקום פלוס מינוס בגודל של העין, גם בצורה ריאליסטית, כן? שאנחנו פלוס מינוס גודל של העין בין עיניים, לא תמיד זה ככה, אבל בגדול תמיד יש מרחק של עין אחת בין שני עיניים. עכשיו פה אני עוד פעם עושה את אותו עיגול. עוד פעם, יש הרבה סגנונות איך לעשות את העין, אפשר לעשות פשוט נקודה, אבל אני אוהב להשאיר את המקום בשביל לצבוע את הצבע של העיניים. עוד פעם אני עושה את העיגול, כן, ועושה ככה, טק, טק, סיימתי, עוד פעם, עושה, מסיים, משאיר את המקום לצבע. עכשיו, בדרך כלל לנשים, לילדות, אני מוסיף ריסים. הריסים אני עושה ככה, אפשר או מפה או מפה, עדיף באמת לעשות מבפנים החוצה, ככה הריס יוצא יותר חד. זה עניין של תרגול. ראיתי גם קריקטוריסטים שמוסיפים למטה
כמה ריסים, הכל תלוי מה יש לבן אדם, תכלס. וכמובן ירד על הדרך איך אפשר לעשות גבות במעבר אחד. אני עושה ככה, ומתחיל מדק, סרטם, או בהווה, על ההווה שלו. עכשיו פה מצד הזה אני עושה שונה, מתחיל ונגמר בדק, כן? ואז כבר על הדרך בפס אחד נוצר לי הגבות של העין. טוב. הסגנון השלישי זה, אני קורא לזה עיניים של חתולה, כן? זה בא לי פה. צורת קשת כזה, כן? אז כמו של חתולה, כמו של לוויה, כן, אפשר לראות. אז אני כבר מוסיף את הגבות, לא גבות, את הריסים. כן, עשיתי, ואז אני עושה את עם החוד, כן, את ושתי פסים ככה. אוקיי. והסוג נוסף של עיניים זה, במקרה כזה בואו אני אחזור, אני אנסה, יש בנות שהגבות שלהן מאוד דקות, אז פשוט קו אחד וסיימתם את הציור של גבות בגדול. עכשיו, הסגנון השלישי, או סליחה, הרביעי של עיניים, זה עיניים בצורת משולש, ממש ככה, כאילו, עושה ככה, ככה, פשוט, כאילו, סוג של משולש כזה, זה סגנון של עין חתולית, אבל עוד יותר קטן. וזה לא משנה מה, פשוט צורת כזאת של עין. ועוד פעם משאיר את המקום, עושה במקרה כזה, לא עושה את כל העיגול, כן, פשוט ככה, עוד ככה, ועיניים, ועושה את הריסים. אוקיי. וסגנון נוסף של העיניים, זה עיניים שבאים במקום חתולי, וזה בא מלמטה. כן, יותר הקשתות בצורה כזאת, ואז אפשר להגיד עגול, זה כמו עיגול, אבל הצורה היא יותר כלפי מטה כזה. ואז עוד פעם עיגול. טוב, זה מה שרציתי להראות, איך לצייר עיניים, איך שאני מצייר אותם באירועים בגדול. כמובן אני מסתכל על סוג של עין, וככה אני מצייר עיניים באירועים לרוב המקרים. תודה רבה.